לפני שנתחיל ותשאלי, אני מזמין את כולם רק לרגע להסב את תשומת הלב פנימה. אתם לא צריכים להסתדר בשביל זה. ישנה נוכחות שקטה, מיידית, שנמצאת בתוך כל אחד. היא רואה ופשוט תראו אם מחשבה מופיעה. ותחוש מה נמצא. ישנה תחושה שקטה שהיא לא מחשבה. יכול להיות היא תחושה מאוד עדינה, תחושה קצת יותר חזקה. חשים את עצמכם. בלי דיבור פנימי. שתבחינו בתוך מי המחשבות מופיעות. אם המחשבה מופיעה בתוך עצמכם, או אתם המחשבות עצמם שמופיעות ונעלמות. רק לרגע.